על חיי הפנאי של הבריטים. הם כבר לא מסתפקים בערב בפאב. קוראים לזה פאנזינג, אתר אינטרנט שמציע להפוך תחביב של אחד לחוויה לאחר. סדנת תפירת נעליים, גרפיטי, סיר וויסקי או קורס מזורז בהכנת פיצה על פי מתכון איטלקי משפחתי. הבריטים כבר עמוק בפנים, ועכשיו מנסים לחולל את המהפכה הזו גם בישראל. שליחת חדשות 10 באירופה, מירי מיכאלי, מדווחת מלונדון. בחודשים האחרונים לונדון זונחת אט-אט את תרבות הבילוי המסורתית, סרט, מסעדה או בר, ועוברת לפורמט עדכני יותר. קוראים לזה פאנזינג. My name is Alison and I'd like to invite you to my Funzing experience. Hi, my name's Raj. You're going to really get to know the spices, Indian food. My name's Obi. I'm part of a hula hoop troupe that travels the world. My name is Kalanit and I would like to invite you to my Funzing experience. קורס בתפירת נעליים, אפייה גרפיטית, צפייה בחזרה הגנרלית של הצגה עם הסבר אישי מהבמאי או סיור וויסקי, הכל הולך. וכן, יש הקשר ישראלי כמובן, לשם כך התכנסנו, אבל קודם נסביר מה זה פאנזינג. One day I had a couple of hours to spare and was looking for something different. So I went to this website a friend mentioned that offers unique and special experiences. And that's how I discovered Funzing. Funzing is a community sharing marketplace, and these unique activities are created by people like you. There is a rich variety of things to do, such as crazy cookery classes, secret artist galleries, and other quirky experiences for when you have that oh so precious spare time. From stuff you always wanted to learn, to stuff you never dreamed of experiencing. פאנזינג הוא אתר אינטרנט, פלטפורמה שמאפשרת לכל אחד להפוך את התחביב שלו לעיסוק שמכניס כסף מהצד. זה בעצם כמו Airbnb, Uber, אתרים של כלכלה שיתופית אחרים שאת מכירה, שכל אחד יכול לקחת את התחביב שלו. נגיד אני עורך דין ביום, אבל ממש אוהב להכין חמוצים בלילה, או יש לי מבשלה ביתית לבירה בבית, או אני יודע לבנות כיסאות. אז אני פשוט יכול להיכנס לאתר, להציע כרטיסים, להזמין אנשים אליי הביתה וליצור פעילויות מדהימות שכל אחד יכול להגיע אליהן. Principle of doing a dog walk. What I do, I take out parts, all the out parts, and I join all together, and my dog is finished. Flatten as much as you can. אליה, סבא איטלקי חביב שמתגורר בלונדון, סוחר בכל יום ראשון, היום החופשי, פיצריה שלא פתוחה ביום הזה, ומלמד את המשתתפים איך להכין פיצה איטלקית אמיתית. Come from the tradition in Italy, our grandmother. For me is wonderful what they are doing, because they are trying to involve people into activity, maybe to forget the stress of the life. We're looking for fun things to do to take my older children, and my mom's visiting. It's fun to have an interactive activity that we can all do together, all ages, and have good pizza at the end. הבריטים משתגעים על הרעיון, הוא תפס מיד בעיקר במזרח לונדון, והבשורה מתפשטת כמו כל פנינה חבויה בעיר, שהופכת מהר מאוד ידועה לכל. הסטארט-אפ הישראלי שפועל בלונדון בסך הכל קצת יותר מ3 חודשים, כבר הצליח לחולל מהפכה בחיי הפנאי של בלייני לונדון, אבל הכל החל בארצנו הקטנטונת. פאנזינג הוקם בישראל לפני שנה על ידי 4 ישראלים, בהם מנכ"ל החברה אביגור זמורה, מנכ"ל לשעבר של פלייטק של טדי סגי. אנחנו אתר ישראלי, אנחנו כולנו מישראל, התחלנו לפני שנה, גייסנו $1.5 מיליון, ובעצם השקנו פה בלונדון לפני בערך 3 חודשים, והולך מדהים. בארץ האתר ממריא גם כן. ברוכים הבאים לעוד אירוע מבית פאנזינג. את הסמוסה הזה אפשר לקנות כאן רק בימי שישי. בני כאן פותח את המכולת ההודית במיוחד בשבילנו בשעה 12 בצהריים. אמנם לא באותה מהירות של הלונדונים שקלטו את הקונספט מהר, אבל יש כבר כמה להיטים שלא קל להשיג עליהם כרטיסים, כמו הסיור הזה במסעדות העובדים הזרים שבדרום תל אביב. זה אינג'רה, וזה עושים בטף, טף זה מגיע מאתיופיה. רק טף. חבל שלא יצא להסתובב פה יותר, ממש מעניין. נראה שכל האנשים שמעריכים אותנו הם חמודים בצורה קיצונית. חבר'ה, זה קנקן שלא נגמר, אין לכם מה להתבהל.
ובזמן שבארץ תשלמו בין 50 ל-100 שקלים בממוצע על חוויה ייחודית כזאת, הבריטים מוציאים יותר מכפול, כ-40 פאונד בממוצע, כ-240 שקלים לשיעור גרפיטי באזור בלונדון שבו גדל אומן הגרפיטי הנודע שלא חושף את זהותו, בנקסי. מי יודע, אולי בנקסי בעצמו מעביר את הסדנה בפאנזינג. שמעת? Smoking in vehicles with someone under... על האפליקציה והמיזם של פאנזן בישראל. That looks really good. Thanks, thank you. Show us your work of art. This is what I just made. It's like the next Picasso, right? I think so. כסף הוא חלק מהעניין. רוב המארחים עובדים במשרה מלאה שונה לחלוטין מהתחביב שאותו הם משווקים בפאנזינג. Hello. Hi, I'm Mary. Nice to meet you. Lovely to meet you. Thanks for coming. Thank you. So what you want to do is get sort of an ample spoon of it and just spread it around your tart base. What do you do? I'm a tax advisor. My job is very sedentary. It's also not particularly creative, so this gives me an amazing outlet to be creative. It's great to be able to have an outlet to do this as well as the job that actually pays the bills. Oh my God. מה גורם לאנשים לבלות את זמנם הפנוי לעתים המועט מאוד בחוויה משותפת בחברת אנשים זרים לחלוטין? יש להם הסבר. It gets the community together as well, and we get to see our neighbours and friends. We spend so much of our day-to-day lives just looking at a computer, being on our phones, on social media and so on, but actually social media is not that sociable. And I think people crave that connection. זה אולי הפסיכולוגיה שעובדת לצד הצורך בחוויה ייחודית ומספקת, חוויה שהאבות המייסדים הישראלים מקווים שתסחף את העולם כולו. מה החלום? החלום הוא שכמו ש-Airbnb שינתה את העולם לבעלי המלונאות, או כמו שאובר שינתה את העולם לנהגי המוניות, שכל אחד בעצם יכול לקחת אנשים, שאנחנו נעשה שינוי כלל עולמי בהמון המון מדינות, בהמון שווקים, שבעצם כל אחד יכול לקחת את התחביב שלו צעד אחד קדימה. כן, כל הסטארט-אפיסטים הישראלים רוצים להיות ווייז הבא ואפילו יותר. לפאנזינג כך זה נראה בינתיים, לפחות על פי השוק הבריטי, בין סיור אמנות לסדנת אפייה, הולך בכלל לא רע. מירי מיכאלי, חדשות 10, לונדון.